את המדרכה בהתחלה של ההשכלה, שאלתי אותם מה עושים כל האבנים האלה, בני המדרכה, אתם רואים? הם זורקים אותם, פשוט זורקים אותם. אז תבואו לקחת את הזה, תראו כמה יש פה, כל יזרקו, אחר כך יפרקו גם שם הלאה, וגם אחר כך יעשו את ה... מספיק השפעה של חנייה? לא, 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 זה יהיה... עומת, אני אסביר לך, הנה גם פה. היא עושה סרטון.